שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-27 ביולי ל-3 באוגוסט, אם אני לא טועה, כן, 2019. כאן אני מדבר על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו בני כל המזלות. אז איך היה השבוע האחרון עבורכם? האם זה היה זמן יצירתי, פורה, קצת יותר קל מכל השבועות האחרונים? אני לפחות באופן אישי מאוד הייתי צריך את הנשימה הזאת. איך השבוע הבא? הוא ממשיך באנרגיה המאוד יצירתית שיש בשמיים, אנרגיה של הרבה הגשמה. הקריאה שלי אליכם הפעם זה אל תפסיקו ותעבדו עם הכאבים שלכם. זה זמן שכולנו צריכים לא להתעלם מהדברים שצריכים תיקון, מהרגישויות שלנו, מהכאבים שלנו, כי הם איזשהם חצים שמורים על אותו דבר שדורש תיקון ונחמה ושיפור, אלא באמת לעבוד עם הדברים האלה כדי לשפר אותם. יש שבוע שיכול להביא באמת לשינויים שאנחנו נודע עליהם בהמשך הדרך, גם אם יכולים להיות דרסטיים מדי כשהם קורים השבוע, וצריך לשים לב גם ל-intolerance, לחוסר הסובלנות שלנו כלפי אחרים וכלפי עצמנו לאורך השבוע הזה. אבל בעיקרון, הזמן הרגיש במערכות יחסים, במיוחד בתוך נישואים או מערכות יחסים ארוכות טווח עם שותפים או שותפות, ממשיך איתנו לאורך כל, בעצם עד אמצע אוגוסט. זה דבר אחד שצריך לזכור ולהיות רגישים שם בתוך המערכות הקרובות וארוכות טווח האלה. דבר שני, לאורך כל השבוע יש לנו את משולש האש הגדול שממשיך איתנו ומביא המון יצירתיות וכוח באמת של הגשמה. חירון, סרס והשמש וונוס שלאורך כל השבוע בשמיים הולכות יד ביד. זה בפני עצמו משמח ומאיטי ומספק ונותן לו הרגשה של הנה, בואו נשפריץ את החיים החוצה. בואו נתכסה בעגלי ה... נירוונה. יש המון כוכבים באריה, נכנסים עוד כוכבים לאריה, יש אש בשמיים. הזמן הזה דורש מאיתנו להרגיש את עזוז החיים, את הנקטר הזה שאנחנו צמאים אליו, ואנחנו יכולים לעשות הרבה כיף. אלה ימים של בריכה, אלה ימים של ים, אלה ימים של אוכל, שתייה, של הנאה, של סיפוק ושל לא מעט הגשמה גם כן. אז אופטימיות ממשיכה איתנו לאורך כל השבוע, אבל, ובאמת ביום ראשון, ה-22 לחודש, גם ונוס נכנסת למזל אריה, מוסיפה לנו מההתלהבות והתשוקה לחיים, ובעצם הצורך לחוות את ה-joie de vivre, את העונג מעצם המחיה. ולהתאהב בחיים מחדש, אנחנו צריכים להיזהר מהגזמות, אבל הגזמות שיכולות להוביל לאקסטרווגנדיות או לחוסר דיסקרטיות או חוסר טקט, או פשוט דברים שהם מוגזמים ולא בריאים. באותו יום ראשון, ה-28 וה-29, הלילה ביניהם הוא לילה שיהיה יפה לצאת החוצה להסתכל בשם. שלום ג'ורג'יה, את רצית לספר להם על האקוארידים שמגיעים אלינו ויהיו עד 20 מטאוריטים בשעה מכיוון הקבוצה של אקווריוס, של דלי, וג'ורג'יה החליטה שהיא הולכת לצפות בשמיים באותו ערב בגלל שלא יהיה ירח, אנחנו לקראת ירח חדש באריה, ולכן השמיים יהיו די חשוכים. אם אתם יוצאים קצת מהמקורות זיהום האור, אתם תוכלו לראות מופע די מגניב. 29 עצמו אבל הוא יום רגיש, יום שיכול להיות גם מוקדש לריפוי של דברים. השמש עומדת במשולש לחירון ביום הזה, ואנחנו יכולים לעבוד, כפי שאמרתי, עם הכאבים שלנו, הרגישויות שלנו והפצעים שלנו, ולהטיב אותם. זה יום גם רגיש בגלל שהירח יעמוד במרובה באותו יום לאותו חירון ממזר. להוסיף לכל המרק הרגשי הזה, הירח גם יהיה במזל הכי מלודרמטי, הלוא הוא סרטן. ולכן באמת, להבין שאנחנו רגישים יתר למידה וגם אנשים סביבנו, ולהיות מאוד רגישים לנושא. את מבינה את זה ג'ורג'יה? כל הרגישות הזאת ביום שני באוויר. זה יום מצוין למשפחה, יום מצוין לטפל בדברים שצריך בפנים, להקדיש זמן לרקות במקום למרוץ האינסופי.
יום שלישי ה-30 לחודש, סובלנות חברים, סובלנות, זה מילת מפתח, לא לשפוט יותר מדי, לא להיות קשים עם עצמנו עם אחרים ביום הזה, דווקא לאפשר לעצמנו להיות גמישים וכלילים יותר. יום רביעי ה-31 לחודש, לא להיות אינטנסיביים רגשית, לא להיות דרמטיים מדי או אובססיביים לגבי הרעיונות שלנו. זה יום מצוין לתקשורת אם אנחנו משאירים אותה במוח השמאלי ולא יותר מדי בבטן באותו יום. הירח ייצמד לוונוס בלילה, יום רביעי בלילה, מצוין לרומנטיקה, מצוין לאהבה, והוא מוביל אל אותו ירח חדש יום אחרי יום חמישי הראשון לחודש, ירח חדש ב-8 מעלות אריה, בצמוד לוונוס. ירח שיכול להביא אהבה, יכול להביא פריון, יכול להביא ילדים, יכול להביא יצירות, יכול להביא השראה, יכול להביא שמחת חיים. והגיע הזמן ששמחת החיים תשוב אלינו. אז מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל לעשות את הקרקע של החיים שלנו פוריה לצמיחה של סיפוק ושמחת חיים, יאללה, ברינה נעבוד את קרקעותינו. אז אפשר להתחיל מהיום. ונוס תעמוד במשולש לאותו חירון בירח החדש, זה אומר שגם הירח החדש הזה במשולש לחירון הוא מצוין לריפוי, הוא מצוין להשלמה, הליכה קדימה, סליחה, להוריד מאיתנו את ה-excess baggage הרגשי ובאמת להמשיך קדימה יותר כלילים ובריאים גם כן בנפשנו. הלילה של יום חמישי לא להיות חפוזים מדי או מהירי מזג, יש צמידות למאדים בשמיים, וג'ורג'יה למשל אף פעם לא יוצאת להשתקר בימים אלה כי היא נכנסת לקטטות בחתולי בר. כן, כן, לא יודע אם אתם ידעתם, יש כזה דבר שקוראים חתולי בר, במקרה הזה יש שם ערב חתולות והיא תמיד חוזרת עם סריטה או שתיים. אז החלטנו שבימים שהירח צמוד למאדים אנחנו משאירים אותה בבית לצפות בתוכניות אומנויות לחימה מן המזרח הרחוק. זה מה שהיא אוהבת. יום חמישי, השני לחודש, סליחה, יום שישי, השני לחודש, אותו אורנוס ממזר עומד במרובע לוונוס כוכב מערכות היחסים שלנו. זה זמן שאנחנו יכולים להיות קצת קצרי סבלנות עם בני או בנות הזוג שלנו, גם ביום חמישי. גם ביום שבת צריך לשים לב לזה, וצריך לשים לב אפילו יום רביעי ויום ראשון להחליק דברים, לא לדעת על מה אנחנו כן יכולים לוותר, לדעת שלא כולם מתקדמים במהירות שלנו קדימה, ולפעמים זה יכול להיות בן או בת הזוג שדורשים שינויים מאיתנו אבל אנחנו לא כל כך שם בעצמנו. זה גם זמן טוב להיכרויות חדשות עם אנשים אחרים. ויום שבת, השלישי לחודש, הוא דווקא יום שהוא טוב לעבודה. הוא דווקא יום שהוא טוב לדברים פרקטיים וארציים ולסדר עניינים אסטרטגית. הוא פחות יום שמתאים לטיולים כזה, אבל אולי איזושהי פעילות אתגרית יכולה, או פעילות בריאותית, יכולה לעבוד טוב ביום שבת הזה. בערב, עדיף לנוח מול הטלוויזיה, יש איזושהי הרגשה ליטרגית ושפחנית כזאת בשמיים, לראות איזה סרט טוב, או פשוט לישון. אלוהים יודע כמה זה חסר לנו, ולחלום. אז זה מה שהיה לי להגיד על השבוע, יש עדיין אנשים שמצטרפים לקורס מתקדמים, קורס מתחילים, גם פרונטלי, גם וובינרי, דרך המחשב. אז לא משנה איפה אתם בעולם, יש לכם אפשרות ללמוד איתי בשבועות הקרובים. זה אומר שאתם צריכים להתקשר אליי עכשיו ולהגיד לי שאתם מעוניינים. אז תודה שאתם צופים, דש מג'ורג'יה, ומפיצים את הסרטונים האלה ומגיבים עליהם, כי ככה הם נחשפים ליותר אנשים. אל תשכחו את התפקיד שלכם פה, בעולם הזה, ואני רוצה לעזור אתכם דווקא עם שיר מאוד יפה, שקיבלתי מלקוחה השבוע, שהוא היווה איזשהו שיעור בשבילה, והוא היווה גם איזשהו שיעור בשבילי. הוא מהווה דרך שאני מנסה לעבוד עם הלקוחות שלי, ובווידאוים שלי, מאוד. ואני חושב שמה שכתוב בשיר הזה הוא נכון וטוב וחשוב לכל מטפל ומטפלת שם. אז לשיר הזה קוראים אל תבוא אליי עם כל האמת, של אולב האוגה. אל תבוא אליי עם כל האמת,
אל תביא לי את כל הים כשאני צמא. אל תביא לי את כל השמיים כשאני מבקש קצת אור. בוא עם שמץ, ניצוץ, טיפה של טל, כשם שהציפורים נוטלות איתן רק הגלים מן הטבילה במים. והרוח, רק גרגיר של מלח. שיהיה לנו שבוע טוב, תחיו הרבה וצגשגו. להתראות. Thank you.